פארק תעשייה ומדע מבוא כרמל הוא מיזם חדש המשותף למועצה אזורית מגידו, עיריית יוקנעם עילית, מועצה מקומית דלית אל כרמל ומועצה מקומית עוספיה. הפארק משמש לתעשייה ומרכזים לוגיסטיים והוא ממוקם בסמוך לכביש 6 שיוצר נגישות קלה למקום. הפארק משתרע כרגע בשלב א' 540 דונם ובשלב ב' יושלם עוד 500 כך שהוא יגיע לקרוב לכ-1,000 דונם לפארק הזה. בפארק יש בעיקר מפעלים לוגיסטיים, עם שילוב של מפעלים אחרים, תעשייתיים, מעטים, אבל אנחנו רואים פה גם שילוב של מסחר ותעשייה, כך שהמסחר, כמו מסעדות, בתי קפה וחנויות, יכולים לבלות ויכול ולשתות במקום הזה. פארק התעשייה מבוא כרמל, גם לכביש 6 וגם ליוקנעם, עם מרכז ההייטק הגדול, יאפשר ליוקנעם להתרחב לכיוון הזה. מבחינתנו זה נקודה אסטרטגית שיושבת על כביש 6, על הציר שיורד דרומה, חצי שעה מנתניה, 25 דקות מנמל חיפה. כל אזורי התעשייה מחוברים אליהם בנגישות על מבחינתנו, מיקום ענק, פנטסטי. דבר נוסף זה הקרבה למפרץ חיפה. היום עיריית חיפה רוצה לפנות חלק גדול משטחי האחסון. לטובת פרויקטים בתחום התיירות, ולכן החשיבות הנוספת שהרבה חברות שירצו להקים תעשייה ומרכזים לוגיסטיים יבואו למבואות כרמל. אנחנו בקרוב מתחילים לבנות פה בניין של שתי קומות בגודל של 9,000 מטר מרובע ללוגיסטיקה, ויתרון של הבניין שהבניין יאפשר נגישות גם לקומה השנייה למסעיות, מה שבדרך כלל לא נעשה. שיתוף הפעולה שהביא להקמת הפארק הזה הוא שיתוף פעולה חשוב מאוד בין ארבע רשויות, מועצה אזורית מגידו, עוספיה, דלית אל כרמל והעיר יוקנעם עילית. אנחנו רואים בפארק הזה פארק חשוב מאוד לכלכלה האזורית, גם לספק תעסוקה לתושבי האזור וגם פארק שיקדם את הכלכלה של מדינת ישראל. אני האמנתי שהפארק הזה הוא יהיה פארק אטרקטיבי. כי ראיתי אותו עוד לפני 25 שנים שהוא הולך להיות על כביש 6. הפארק ממוקם היום במרכז הארץ, שעה מתל אביב, שעה ורבע מירושלים. אז זה אומר שהיום הפארק הזה הוא מרכזי בארץ. היום כל חברה וכל מרלוג שהיום רוצה להיות במרכז, מבוא כרמל הוא המקום בעיניי. גם הערך הזה של שותפות בין יהודים לדרוזים הוא חשוב מאוד לנו כמועצה אזורית ואני מברך על זה בהחלט. מבוא כרמל בא להשלים את מה שחסר. אנחנו חיים ביחד במדינה הזאת ואנחנו חייבים תמיד למצוא את המאחד ולא את המפלג. לראות איך אנחנו יכולים להמשיך לחיות ביחד ולהבטיח את העתיד של הילדים שלנו ואת הנכדים שלנו בארץ הזאת.